במלחמה הקודמת היה ישראלי אחד שפשוט הצליח לשגע אלפי, מיליוני איראנים, כמה? מיליונים. מיליוני איראנים עם סרטון אחד, ככה זה נראה כשדיברנו פעם שעברה. זה כל כך הרבה, כי זה לא רק אצלי, זה, כאילו אצלי זה עשרות אלפי צפיות, אבל יש משפיענים שפרסמו את זה בטוויטר וטלגרם, ואצלם זה כבר מאות אלפי צפיות, ובעיקר מה שהפתיע אותי זה שזה לא רק הפך להיות ויראלי, אלא שזה ויראלי באיראן. אביתר, שלום. שלום, מאיה. עכשיו הגיע פרק ב'. לגמרי. בוא נראה חלק ממנו. יאללה. טוב, יש פה כל כך הרבה דברים נפלאים, אני לא יודעת מאיפה להתחיל. מאיפה אתה התחלת? המלחמה הזאת הייתה קצת צפויה, אז היה לי כמה ימים להתארגן ולחשוב על הרעיון הזה. בעצם בגלל שבסרטון הקודם הוא היה סרטון ריגול והשתמשתי במוזיקה של הסדרה טהרן, אז אמרתי, אוקיי, בוא נגוון קצת. מי המרגל הטוב ביותר בכל הזמנים? ג'יימס בונד. תשמע, אתה גם עכשיו מבין שאתה מדבר לקהל בינלאומי, אולי טהרן זה לא מספיק, צריך לפתוח את זה עוד יותר. לגמרי, הכתוביות באנגלית, הכל באנגלית, ובאמת, זה באמת מצליח הרבה יותר כרגע, בקהל העולמי. יש לזה מיליוני צפיות, בעיקר של איראנים. יש לי ביום אחד פתאום 2,000 עוקבים מאיראן, שאני לא מכיר אפילו. אתה ראית? יצא לך לראות את זה? ראיתי את זה. קודם כל, זה איכות, עשית את זה AI, בתור מי שעושה דברים כאלה, אני לא מגיע לרמות כאלה, מדהים. הקטע המדהים זה שלפני חצי שנה כשדיברנו, פתאום חזרתי לרעיון ואני שומעת שאתה נורא מסביר לי שם מה זה AI, איך עושים את זה, שצריך לכתוב תסריט וזה, עכשיו זה כאילו כבר די מובן מאליו. נכון, הרבה השתנה, גם הניסיון שלי, גם הכלים הטכנולוגיים השתפרו מאז, ומאוד נהניתי לעבוד על הסרטון הזה. יש מי שכותבים לך ממש? אני התסריטאי והבמאי. לא, כותבים לך, כאילו עכשיו האיראנים שעוקבים אחריך, הם גם כותבים משהו? בטח, הם כותבים על המלחמה. הלכתי לתרום דם ופרסמתי בסטורי שתרמתי דם, כי ממש התקשרו אליי לבוא לתרום דם. אתה או פלוס, אה? כן, ואז פרסמתי את זה, שגם יבואו עוד אנשים לתרום דם, ושלחו לי איראנים שמאוד מצטערים לשמוע שיש פצועים, ושמאוד כואב להם על המלחמה, שאנחנו אפילו סופגים יותר מהם. אני מתכוון כמובן לאיראנים הגולים, מן הסתם. כן, ברור. אפי, הסיפור הזה שכהני הוא כאילו מרגל שלנו, לא יודעת כמה אחיזה יש לו במציאות, אבל ברשת באמת אני חושבת שכולם משוכנעים, באיראן גם משוכנעים שהוא מרגל? על מלא? השלטון משוכנע שהוא מרגל. למה? אני לא בטוח שהוא במקום בטוח או בכלא. לא, למרות שחשבו שאולי הוא נעלם, וזה היו כל מיני דיווחים כאלה, אבל הוא בסדר. פעם שעברה הוא נעלם, ואז ראו אותו באיזו ישיבה עם אזיק אלקטרוני ברגל, אם אתם זוכרים את זה. וואלה. שהוא ישב ועלה לו טיפה ושמו לו אזיק אלקטרוני, ואז שחררו אותו. לא יודע, משהו פה לא מסתדר. הוא לא מסתדר לי. הוא יותר מדי פעמים ניצל. הוא ניצל כבר את 9 נשמות, יש לחתול? הוא ניצל את הכל. לא נראה לי, משהו פה לא הגיוני. זה סיפור כל כך טוב שאי אפשר שלא להפוך אותו לסרט. נכון. אבל תשמע, אם הוא שרד את כל הזמן הזה, בסוף זה הסרטון שלך שהולך לסבך אותו. תראי, מבחינה אתית... האיש שלנו בטהרן, חבר. מבחינה אתית כבר עשו על זה אייטמים בחדשות עוד לפני שיצרתי את הסרטון הזה, ככה לכן הרשיתי לעצמי, וברגע שגם המוסד בפרסית פרסם בטוויטר כבר ביוני, שכהני לא מרגל שלנו, אז אמרתי, אוקיי. אז מותר. מעתה והלאה. אם הוא לא משלנו, זה אפשר לרדת עליו. אם הוא ימות בגללך, אתה צריך להתגאות בזה, אתה לא צריך להתבייש. אם הוא באמת בכיר במשמרות המהפכה, חד משמעית. האיש הזה שונא אותנו הרבה יותר ממה שאתה חושב. עדיף שהוא ימות. תשמע, עבודת ההסברה שלך, פעם אחר פעם אתה מצליח לכבוש את האיראנים הגולים, וגם אותנו. אני לא מחכה למערכה הבאה, אני מקווה שלא תהיה כזאת, אבל אם תהיה, אז אני מקווה שאנחנו נשב פה גם בסרטון השלישי. יאללה. יש כבר רעיונות? עדיין לא, אני לא חושב שצריך לתכנן מראש. אני עובד לפי השראה. כן. זה הכי חשוב. אביתר, תודה שבאת. תודה, מאיה.